התחלנו ספר בראשית היום, נגיד סגולות משם הבעל שם טוב הקדוש. הבעל שם טוב הקדוש היה נוהג לומר את הפסוק בינועם השם אלוקנו עלינו מעשינו כוננו עלינו מעשינו כוננו, וכן היה נוהג לומר את המזמור צדיק א' בספר תהילים יושב בסתר עליון, כל פעם אחרי שהיה מדליק נרות, וגם כן בימים הנוראים, ובכל זמן וצרה שלא תבוא, תמיד היה אומר את הפסוק בינועם, ולאחר מכן היה אומר את מזמור צדיק א' יושב בסתר עליון. בשם הבעל שם טוב הקדוש אומרים שאדם יאמר מזמור תהילים אחרי תפילת שחרית לפי מספר השנים שלו. אם הוא בן 13 יאמר מזמור י"ג, אם הוא בן 50 יאמר מזמור נון, ואם הוא בן 70 יאמר מזמור עין, כל יום אחרי תפילת שחרית. בשם הבעל שם טוב הקדוש, סגולה לאישה שמקשה ללדת, שתגיד לבעלה לטבול במקווה, שבעלה יטבול במקווה. בשם הבעל שם טוב הקדוש אומרים כשאדם מברך ברכת הלבנה ומגיע לפסוק כך לא יוכלו אויביי לנגוע בי לרעה, וכך לא יהיה לי ולכל בני ביתי כאב שיניים, וזה מסוגל להינצל מכאבי שיניים. כתוב בשם הבעל שם טוב הקדוש שלפני השינה יאמר אדם את החרוז הוודאי שמו כן תהילתו, והוא מסוגל להבריח רוחות רעות וכל מיני מזיקים. ועכשיו שאנחנו גם נמצאים במוצאי שבת, אז מורגל אצל החסידים בשם הבעל שם טוב הקדוש לאכול שומים במוצאי שבת קודש בסעודת מלה ומלכה. תיזהרו מהריח אחר כך. בשם הבעל שם טוב הקדוש זכותו תגן עלינו אומרים שמי שיטול ידיו לסעודת מלה ומלכה וידליק ארבעה נרות בכל מוצאי שבת קודש, מובטח לו שדוד המלך עליו השלום נמצא שם ולא יסתלק מן העולם עד שיראה את דוד המלך, ואם יצטרך לישועה נחוצה או הוא או אחד מבני ביתו, יסמך את עצמו בסעודת מלה ומלכה ויאמר, ריבונו של עולם, הזכות של דוד המלך תגן עליי שאבשע בבקשה פלונית אלמונית, כל אחד במה שהוא צריך, ומובטח לו שהשם יתברך יעזור לו, רק שיראה לקיים בכל יכולתו סעודת מלה ומלכה מדי שבוע בשבוע. יהיה רצון שזכות הבעל שם טוב הקדוש תגן בעדנו ובעד כל ישראל אחינו, ובעזרת השם שיהיה לנו בסימנה טובה לשנה טובה ומבורכת.